היי, שלום לכולם, שמי ולדימיר, אני מנכ"ל אנימייט ואני הולך להציג את הפלטפורמה שלנו לניהול החזקה. מה שאנחנו עושים זה דבר מאוד פשוט, אנחנו מנסים לחבר את כל מי ששותף בתהליכי החזקה בחברה בצורה כלשהי לפלטפורמה דיגיטלית. נשמע פשוט, אבל יש כמה אתגרים בדרך. אתגר מספר אחד זה איך אנחנו מכניסים את כל הנתונים שצריכים להיות, וכאן אם מדובר במפעל במרכאות רגיל, אז יש כאן אתגר מי יעשה את זה, כי שכבה של הנדסה מרוחה בדרך כלל מאוד מאוד דק, וצריך להביא את הדברים, הרבה דברים, לכל מכונה יש טיפולים, יש תקלות, יש טראבל שוטינג, יש הרבה מאוד מידע, צריך לארגן את זה. צריך למצוא לזה זמן, לא תמיד יש, אז כאן אנחנו מנסים לעזור. שלב הבא, אנחנו רוצים לחבר את עובדי ייצור, עובדי החזקה, אנשים שבדרך כלל לא מתפעלים מחשב, הם מתפעלים 1,000 מערכות אחרות, הם הכי טכניים שבעולם, כי כל העבודה שלהם מול מכונות, אבל מול מחשב בדרך כלל יש פערים. ואפשר להבין למה, אז אנחנו מאוד מאוד משקיעים גם בתהליך הזה, לחבר את העובדים מהשטח, לתת לשטח לדבר, לתת למכונות לדבר ברגע שזה אפשר. ושלב הבא זה לתעד את הטיפול. כאן אנחנו עובדים כתוכנת החזקה רגילה, מאפשרים לצוות ההחזקה לעדכן את מה שהם ביצעו, עם כל מיני דברים ייחודיים שיש רק לנו, אבל בגדול זה התהליך. ובנושא הוובינר שלנו היום, דגש על Medical Device ו-Food Tech, הרבה פעמים לתקן משהו או לבצע טיפול זה רק ההתחלה. הסוף צריך להיות בתיעוד של הדבר הזה, תיעוד שהוא גם יתאים לאופי העבודה של חברה, גם אחרי זה צריך להיות מוצג לביקורות, לכל מיני ביקורות של לקוחות, של משרדי ממשלה, של כל מיני גופים שפתאום נוחתים ואומרים תוכיח שעשית את זה. וכאן הרבה פעמים נקודה חולשה מאוד מאוד חזקה. כלומר, אותם אנשים שעושים, קשה להם לכתוב. אותם אנשים שכותבים, הם פשוט לא נמצאים ליד אלה שעושים, ואז צריך לחבר. אז עוד פעם, אנחנו פתרנו את זה וממשיכים להוסיף עוד ועוד דברים כדי לאפשר לכל מי שמבצע לתעד את זה ולהציג את זה בצורה כזאת שזה עובר ביקורת בלי שאלות, וביקורת פשוט עוברת למחלקה הבאה. רואים שנושא של החזקה מטופל ושיחפשו במקומות אחרים, איפה שאיננו מתאבן. אוקיי? אז זה האתגר של הפלטפורמה וזה מה שאנחנו עושים. עשינו את זה עם כמות יפה של לקוחות, אנחנו פעילים משנת 2021, כרגע עם משהו כמו 60 לקוחות, מפעלים מובילים מהארץ, יש קצת מחול, למרות שבחול אנחנו לא שיווקנו עדיין, אבל פה ושם באים. ויש לנו כמה סוגים של לקוחות, אז מן הסתם היום אנחנו נדבר יותר על פודטק, היום אנחנו נדבר על medical device, על דברים מסובכים, אבל בכל זאת אני מאוד הייתי רוצה לציין את תעשייה מסורתית, והיא משחקת פה תפקיד חשוב מאוד, כי שם אנחנו למעשה משחיזים את הכלי שאיתו אנחנו אחרי זה באים לכל מיני, לפארמה, לסמי קונדקטורס, להייטק, כי מה שלא יעבוד פשוט, קל ונוח בתעשייה מסורתית, מן הסתם לא יעבוד שם. כלומר, אף עובד ייצור לא יפתח מסך של סאפ ולא ימלא שם כל מיני דברים, גם לא יקנו לו רישיון. אוקיי? אז אנחנו צריכים להציג משהו שיעבוד ממש ממש קליל, בלי שאנשים יצטרכו לחשוב יותר מדי, כמו שהם מבצעים פעולות ייצור, ככה הם צריכים לדעת להפעיל את התוכנה, בלי להסתבך, בלי הדרכות ארוכות, בלי קושי כלשהו, אוקיי? והיכולת שלנו להנגיש את הדבר הזה לעובדי ייצור בתעשייה מסורתית, זה לדעתי אחד הדברים הכי חשובים, שמאפשר לנו גם בתעשייה שהיא עתירת רישום נקרא לזה,
פארמה, מדיקל דיווייס, פודטק וכאלה, גם שם לעבור את המשוכה ולהוריד את הלחץ של עדכונים, של ריבוי כל מיני תיעודים שאנשים צריכים לעשות, במקום להתעסק בדבר הישיר, בהחזקה, בטיפול, בעבודה הנדסית, כל מיני דברים כאלה. הרי זה הרבה יותר כיף לעשות מלהעביר ניירות ממקום למקום. אז חלק מהלקוחות שלנו כאן איתנו, ואני ממש שמח שהם ידברו. יש אפילו מישהו שמייצג כמה לקוחות בבת אחת, וזה הכי כיף. אז הם יפרטו יותר מה הם עשו ואיך Animate עוזרת להם. אני רק רוצה להציג ולהשוויץ קצת, ולהגיד, הנה, עם כל החבר'ה פה, אתם ממש מוזמנים להצטרף ולנסות. אוקיי, מה בגדול תוכנה צריכה לעשות? כי הרי כל תוכנה זה כלי. כשאתם רוכשים כלי, אז דבר ראשון צריך לחשוב, רגע, מה אני עושה עם הכלי הזה? חוץ מזה שהוא יפה, שהוא נוח, שהוא ממש אופנתי, ויש שם פיצ'רים של בינה מלאכותית. אבל מה יקרה? כלומר, איך זה יתרום לפעילות עסקית? אז מטרה העיקרית של התוכנה זה להקטין את הדאון-טיים, לשפר את הזמן שציוד מסוגל לייצר ולהקטין את הזמן שציוד מבלה בהשבתה מסיבה כלשהי. וסיבות להשבתה של ציוד, יש קבוצות של סיבות כאלה, יש שתיים פלוס אחד בצד. אז שתיים זה החזקה מונעת שצריך להשבית את הציוד כדי לבצע איזושהי החזקה, איזשהו טיפול כדי להקטין סבירות לשלים עתידיים. כשל פתאומי, כלומר משהו עבד, פתאום בום לא עובד. אוקיי? זה שני הסוגים, ובמדיקל דיווייס ובפודטק הרבה פעמים מכונה שלא מתועדת כמו שצריך, פשוט מושבתת. אוקיי? זה לא משנה, יכולה להיות במצב פנטסטי, יכולה לעבור את כל הבדיקות, אם לא רשום שהיא תקינה, אסור לעבוד איתה, אז זה גם איזושהי סיבה לדאון-טיים, וגם לכך חייבים להתייחס. אז זה בדיוק מה שאנחנו עושים. אנחנו דבר ראשון מאפשרים לבנות עם עזרה של בינה מלאכותית, בלי עזרה של בינה מלאכותית, זה לא משנה, אבל לבנות מהר וטוב את הסדר פעולות בהחזקה מונעת, להגיד כל ציוד, מה הוא צריך לעבור, מתי, על ידי מי, מה הוראות עבודה, מה צריך לסמן, מה צריך לתעד, איזה מסמכים צריך לצרף, זה שלב ראשון. כמובן אנחנו מנגישים את זה לאנשים שצריכים לבצע, לא משאירים את זה איזשהו רישום איפשהו בענן ומי שמתעניין שיבוא ויסתכל, לא, אנחנו דוחפים את המידע כל הזמן באופן אקטיבי, אם רשום שוולדימיר צריך לבצע טיפול, הוא יקבל את זה מראש, הוא יקבל את זה מתי שהוא צריך, הוא יקבל את זה מתי שתתחיל חריגה, מנהל שלו יקבל את זה ואין סיכוי לפספס. יש סיכוי לא לעשות, כי יש אלף ואחת סיבות למה אין זמן לבצע את הטיפול, אבל זה כבר סיפור אחר. אז דבר שני שאנחנו מטפלים בו זה תקלות שבר. כלומר, ברגע שיש תקלה, אנחנו מאפשרים לכל עובד ייצור או לכל מכונה שהיא מחוברת איכשהו לענן, לדווח על זה שיש תקלה, לפתוח אותה ולשלוח את זה לצוות מקצועי. צוות המקצועי יש לו גישה לכל הנתונים של המכונה, לספר שלה, להיסטוריית תקלות, להחלפות של חלקים קודמות וכל מה שצריך להיות בסגנון. אוקיי, אז זה עוזר גם תוך כדי ביצוע של התיקון, אפשר להיעזר, כל מה שקשור למידע נגיש, נמצא בטלפון ליד בן אדם שעובד, וסגירה של התקלה. אז סגירה של התקלה, א', מיידעים את כל מי שצריך לדעת על זה שתקלה נסגרה, כלומר מכונה לא נשארת באוויר, וב', מעבירים את ההודעה ומעבירים את הטיפול לצוות ה-QA. שוב, זה לא רלוונטי לכל הלקוחות שלנו, אבל medical device, foodtech ודברים כאלה, הרבה פעמים זה אירוע מרכזי והוא לא פחות משמעותי מתקלה עצמה. ודבר אחרון, שוב פעם, תיעוד והצגה של הדברים, ככה שיש על כל אירוע או על כל טיפול יש רישום, חתימת זמן, חתימה אלקטרונית, מי עשה, מה, מתי, מה שלא נעשה, למה, כל מיני דברים כאלה. זה הדבר המרכזי בתוכנה. כלומר, זה כלי לניהול של החזקת שבר והחזקה מונעת ותיעוד שלהם על ידי הבטחת איכות.
חוץ מזה, ברגע שכולם מדווחים על כל תקלה, אז אנחנו יכולים לנתח את זה, ואנחנו יכולים לקבל החלטות לגבי החזקת ציוד לפי נתונים, לא לפי תחושות בטן, לא לפי אירוע האחרון שהוא היה הכי כואב וכולם זוכרים אותו, והטסנו חלקים מחו"ל, עבדנו קשה מאוד, והמכונה הזאת היא הכי גרועה במפעל, אבל כשמסתכלים על הנתונים אז מסתבר שלא, מסתברים דברים אחרים, מעניינים בדרך כלל. אנחנו מדברים על טרנספורמציה דיגיטלית, שנתונים שאנחנו עובדים איתם, קבצים שאנחנו עובדים איתם, תמיד נשארים, תמיד זמינים לצוות. אותה הצעת מחיר שספק שרבט ביד ושלח בפקס, אפשר לתעד אותה, אפשר לשמור אותה, ואפשר להשתמש בה בצורה ממוחשבת בעוד 2 או 3 שנים, כשצריכים לשחזר את החלק. קל למצוא את זה, זה נגיש. וזה נגיש לאיש החזקה, לא למי שיושב כל היום ורק מחפש מה קרה. זה רק דוגמה כמובן. כוח עבודה מחובר ודיווח בזמן אמת, אז כמו שדיברנו, כולם מקבלים וואטסאפים, כולם מקבלים מיילים, כל אחד ברגע שהוא צריך לבצע משהו, מקבל איזושהי הודעה שהיא מתאימה לסוג האירוע, ועוד פעם, הוא לא מפספס. לא כל הדברים מתחילים להתבצע, אנחנו לא מציעים איזשהו שרביט קסמים שפתאום מתחיל לעבוד במקום אנשי החזקה ואנשי איכות, אבל אנחנו נותנים כלים, תקשורת, קשר בין הצוותים שמאפשר לעשות את זה יותר מהר, יותר יעיל, בלי כל מיני אירועים של שכחנו, לא ידענו, כן שלחתי מייל אבל הוא לא הגיע, כל מיני דברים כאלה. שימור ידע מקצועי, נושא סופר חשוב, אוקיי? היה לנו לקוח מאוד מסודר מהתחום, ולגבי כל טיפול הייתה לו את כל הניירת, אוקיי? אבל ברגע שהתחלנו לעבוד ולהכניס דברים ולתאר טיפולים, פתאום גילינו שאותו טיפול ברמה של לנקות עדשות של מיקרוסקופ, נמצא בשניים, 3 מסמכים שונים, שאת כולם צריך לאסוף ועל כולם צריך לחתום כדי לבצע את הדבר הזה. אוקיי? עכשיו, זה משהו שגילינו, כלומר כאן היה איזשהו ידע מקצועי, אבל הוא היה מבוזר, הוא היה נמצא בכל מיני מקומות שהם לא נגישים לצוות, לא נגישים לבן אדם שצריך לבצע, וגם כשהכל מתועד ושהכל רשום, אי אפשר היה באמת להשתמש בזה, כי תחשבו, לעשות טיפול של 5 דקות, ובשביל זה חצי שעה לשבת ולאסוף את המסמכים, ואחרי זה לחתום עליהם, זה לא ממש הגיוני, במיוחד שמדובר בכמות ציוד גדולה. זה איזשהו מקרה אחד. מקרה שני זה שטיפולים יכולים להיות ממש מורכבים, ויש דברים שגם לשבת ולתעד אותם, אין מספיק כוח אדם, אין מספיק מהנדסים שיודעים, לא שיודעים, שיש להם זמן פשוט לשבת ולפרט כל דבר. במקרה הזה אפשר פשוט להקליט את הטיפול, זה יכול להיות מסמך הדרכה לכל דבר, לצרף אותו לטיפול עצמו ולהשתמש בו, הכל בסדר, אנחנו מאפשרים. ודבר אחרון, התייעלות תקשורת פנים וחוץ ארגונית, כל דבר שאנחנו יכולים לעשות עם צוות שלנו, אנחנו גם יכולים לעשות עם צוותים בחוץ, עם קבלנים, עם לקוחות, לשלוח להם כל מיני דוחות, לבקש מהם למלא כל מיני טיפולים שהם בתחום אחריותם של קבלני משנה, גם זה אפשרי וגם זה נגיש. עכשיו, כל העסק הזה, אני לא פירטתי כאן ספציפית מה בינה מלאכותית עושה, אבל היא בכמעט כל אחד מהשלבים כאן חוסכת כמה צעדים, חוסכת כמה קליקים, נותנת כל מיני הצעות לפתרון ופשוט עוזרת. זה לא משהו שעוד פעם בא ועושה את הטיפול במקומכם, אבל זה משהו שהוא ממש מקל בתהליכים ועושה אותם יעילים יותר ומהירים. זהו, אני סיימתי את חלקי, שאלות כמו שוויקטוריה ביקשה או בצ'אט או בוואטסאפ אליה, ואני אשמח להזמין את שרון. תודה רבה ולדימיר על ההצגה של אנימנט. שרון ושיץ' הוא דירקטור בכיר הנדסה וטכנולוגיה של חברת לומיניס, ואנחנו מאוד גאים לא רק בשיתוף הפעולה הפורה שלנו עם לומיניס, כי זה לקוח מוביל בין הגדולים בארץ, אלא גם באמת בעבודה ששרון עשה בתוך הארגון. אני חושבת שלהרבה אנשים שהם הנהלה בכירה שנמצאים כאן היום, אני חושבת שזה יהיה
דוגמה מדהימה איך אפשר לתרגם את החזון ניהולי למציאות, איך לקרוא לדברים לקרות באמת בארגון שהוא מורכב, בארגון שהוא בינלאומי, בארגון שהוא לא פשוט, לא מבחינה רגולטורית, לא מבחינה פוליטיקה הפנימית, ואני חושבת ששרון הוא אחד הדוגמאות המבריקות שפגשנו בשנים האחרונות, שעשה את זה ביג טיים, והבמה שלך שרון, בבקשה. אז קודם כל תודה על הסופרלטיבים, ויקטוריה, ובאמת מגיע לך. אני רק אקדים ואומר שבאמת אנחנו בעיצומם של ימים מורכבים, ואני חושב תקווה של כולנו שזה יהיה מאחורינו בזמן הקרוב, ולחזור לשגרה מלאה, ושוב תודה על ההזדמנות להשתתף פה בוובינר. אז אני רק כמה מילים עליי בעצם, כפי שגם אמרה ויקטוריה. אני עובד בחברת לומיניס, אני מוביל את כל הפעילות של ההנדסה, טכנולוגיות והייצור של חברת לומיניס גלובלית. לפני כן הייתי סמנכ"ל תפעול באיזושהי חברת סטארט-אפ, עוד תפקידים שעשיתי לפני כן, גם ניהול מחלקת הנדסה וייצור ניהול מחלקת הנדסה בחברת מדינו, ולפני כן ניהול פרויקטים בעולמות הייצור, בצורה מאוד מאוד רחבה, בחברת הדפוס HP אינדיגו, תוך הכל רזומה של עבודה באמת בחברות גדולות שמחזיקות את מערכי החזקה מאוד גדולים ומשמעותיים, ועימם בא גם הניסיון. לגבי חברת בעצם, קצת כמה מילים על חברת לומיניס, תוכל ודימיר לעבור לשקף הבא. אז לגבי חברת לומיניס, בעיקרון כמה מילים רק על חברת לומיניס, כדי לחבר באמת לעשייה ולהזדמנות שנוצרה פה בכל פעילות ההחזקה. חברת לומיניס היא חברה מובילה גלובלית בעולם הציוד רפואי כמובן, עוסקת בכל מה שקשור בנושא של פתרונות לייזר והבזקי אור, בטיפולים באור, מעטפת הגוף, אם זה אור הגוף, אם זה אור הפנים, הסרת שיער, פיגמנטים, הרבה מאוד טיפולים, כל נושא של כוויות. לומיניס היא אחת המובילות בעולם בנושא של טיפולים בכוויות, כוויות בדרגות קושי, בדרגות חומרה גבוהות מאוד. בנוסף יש בלומיניס חטיבה שעוסקת בכל מה שקשור בטיפולי עיניים, מי שמכיר, מחלות עיניים, גלאוקומה, קטרקט. לומיניס היא חברה למעשה גלובלית, מונה כ-1,400 עובדים, כ-400 מהם נמצאים בישראל, שלמעשה ישראל זה הקורפורט של החברה, במגוון מחלקות, גם כמובן בתפעול, פיתוח, הנדסה, רגולציה ואיכות, ולומיניס מחזיקה עוד פעילות גדולה מאוד, שאר מאות העובדים שנמצאים למעשה מפוזרים על פני הגלובוס, אם זה בארצות הברית, צפון אמריקה, בעיקר בכל מה שקשור בשירות, מחירות ושיווק, כנ"ל לגבי נושא של סין ומזרח אסיה, אירופה, פיזור מאוד מאוד גדול. אפשר לעבור גם שקף הבא, ולדימיר, אני ארחיב עוד כמה מילים לגבי לומיניס. אז שוב, החברה בעצם, וחשוב מאוד, אני מדגיש את הנושא הזה מבחינת היקף הפעילות של החברה, החברה למעשה מוכרת מאות מוצרים על פני כלל הגלובוס, מעל 90 מדינות, חברה עם ניסיון רב מאוד, כמו שאמרתי, בתחום הציוד הרפואי, פרסומים רפואיים רבים, הרבה מאוד פטנטים שלמעשה החברה אחראית, או למעשה החברה זקפה לזכותה. כן, חשוב לציין, לפני שאני בעצם עבור הלאה, זה בעצם כל תהליך הייצור של לומיניס, הוא תהליך שקורה היום אאוטסורס, מחוץ ללומיניס, מה שמגדיל את האתגרים שתכף אני אתייחס אליהם מבחינת נושא של עולמות הייצור וההחזקה ששלובים בהם. חלק מהייצור גם מיוצר בחו"ל, אבל רובו מיוצר בארץ אצל קבלני משנה, וזה למעשה מה שמביא איתו הרבה מאוד אתגרים שאני כבר אתייחס אליהם, ומפה למעשה אני אעבור, ואפשר גם לעבור לשקף הבא, מפה למעשה עובר בעצם לחיבור שנעשה עם חברת אנימייט. והחיבור שנעשה עם חברת אנימייט, כמו שציינתי ממש ככה בסייפה של השקף הקודם, בסוף דבריי, לומיניס מייצרת את כל המוצרים שלה אצל מספר קבלני משנה, בעיקר כמו שאמרתי בישראל, קצת בחול, במגוון גדול מאוד של קווי ייצור, ואנחנו מדברים פה על סדר גודל של מאות מתקני ייצור, שנדרש לבצע עליהם תהליכי החזקה. אני מדגיש את זה שוב, מדובר על מאות מתקני ייצור, במגוון קבלנים, מה שכמובן, וכל זה כמובן נמצא תחת המעטפת של ייצור,
בסביבה שהיא של עולם ציוד רפואי, ולמה אני מדגיש את הנושא הזה? מי שיודע ומכיר, גם עולמות הפארמה וגם עולמות הציוד הרפואי, נמצאים תחת הקפדה יתרה של תקנים רגולטוריים וסטנדרטים מאוד מחמירים, גם בנושא של איכות וגם בנושא של רגולציה, וזה כמובן מחייב אותנו גם לעבוד כל הזמן תחת תקינה מחמירה וקפדנית, ולשמור על סטנדרטים מאוד גבוהים בעולמות הייצור, וכמובן לשמור על סטנדרטים גבוהים במתקני ההחזקה שלנו, מתקני הייצור, שעליהם אנחנו עושים את תהליכי ההחזקה. כפי שאמרתי קודם, כיוון שאנחנו עושים תהליכי ייצור אצל מספר קבלנים, כל קבלן בסופו של דבר זה קבלן משנה שיש לו את ההנהלה שלו ויש לו את העובדי ייצור וההחזקה שלו, אנחנו צריכים בסוף כלקוח לדאוג שיהיה סינכרוניזציה מלאה ויהיה שפה משותפת בין הקבלנים, בסוף אנחנו כלקוח רוצים שכל הקבלנים יעמדו בסטנדרטים שאנחנו מגדירים להם, וצריכה להיות שפה משותפת בין, זה מספר קבלנים שונים, שגם ממוקמים בגיאוגרפיות שונות, זאת אומרת, זה גם מחייב אותנו ליצור את האחידות הזאת ואת השקיפות, בכל קווי ייצור אצל כלל הקבלנים. אז זה ככה מבחינת האתגר שיצאנו איתו לדרך, ופה בעצם זיהינו את ההזדמנות המדהימה, באמת אני אומר המדהימה, ביכולת שלנו להתחבר לחברת אנימנט, ולקחת למעשה את הפלטפורמה שהם הציעו, ולחבר אותה לקווי ייצור, ולמתקני הייצור שלנו שעוברים את תהליכי ההחזקה. רק בכמה מילים בשביל להמחיש, מה היה לנו לפני השינוי? לפני השינוי למעשה ניהלנו את כל עולם ההחזקה בגיליונות אקסל. אני מניח שלא צריך הרבה להסביר, ניהול בגיליונות אקסל, זה לא מערכת סגורה, מערכת אקסל זה מערכת פתוחה, היא לא יודעת לבקר את עצמה. היינו צריכים לעשות את כל נושא מעקב הביצוע אחרי כל ה-PMים, תחזוקה מונעת, כל נושא הקיולים, כל נושא התקלות, הכל במילוי ידני בתוך טבלאות אקסל. אנחנו מדברים שוב, אני חוזר ואומר, על מאות מתקנים, מאות פריטי ציוד, וכמובן שהדבר הזה הוא מה שנקרא מועד לפורענות מבחינת הנושא של אי דיוקים וטעויות. מעבר לנושא המעקב אחרי ביצוע תחזוקה מונעת, הקיולים והתקלות, אנחנו כמובן לכל מתקן, אותם מאות מתקנים, כל מתקן מחזיקים עבור תיק מתקן שכולל סרטוטים, הוראות החזקה, גם זה נוהל למעשה בכמה קבצים מפוזר ללא בקרה, וזה יקשה עלינו מאוד, ובסוף כמו שאמרתי, רק בראייה כוללת, כדי להבין מה היה לפני השינוי, נדרשנו לעשות המון תהליכים ידניים. תהליכים ידניים זה פוטנציאל לשגיאות, זה פוטנציאל לאיחור בתאריכי ביצוע החזקה וקיולים. אני מזכיר, אנחנו חברת ציוד רפואית, אנחנו חייבים להיות up to date, ואנחנו חייבים להיות מאוד מדויקים בכל מה שאנחנו עושים, והחזקנו גם מסמכים לא עדכניים, אותם מסמכי ייצור שדיברת, תיקים של מתקני החזקה, היו לא מעודכנים, וגם כל הדברים האלה היו מפוזרים, ולא נמצאו תחת קורת גג אחת. ופה למעשה, ואם אני נתקדם לשקף הבא, למעשה התחלנו את השינוי. יצאנו לדרך עם השינוי לפני תקופה, ובאמת השינוי הזה היה לעבור מאותו עולם ידני ומאותם אקסלים לעולם שהציג ולדימיר בתחילת דבריו, וממש לעשות בעצם את הטרנספורמציה למערכת, והמערכת הזאת למעשה אפשרה לנו לעשות גם ניהול מעקב ובקרה יעיל ומדויק מאוד אחרי כל תהליכי ההחזקה, לא עוד אקסלים ולא עוד מילוי ידני, אלא מערכת שבעצם גם נותנת פידבקים ואפשר לעקוב אחרי הדברים בצורה מסודרת. המידע נגיש, הוא במקום אחד, זה לא תיקים שמפוזרים במספר מקומות או מספר אקסלים, כל הקבלנים נמצאים תחת אותה מערכת, כל קבלני המשנה, ולכן יש סינכרון מלא כל הזמן בין כלל אתרי הייצור שלנו. כמובן איתור תקלות אפקטיבי בביצוע תהליכי אסקלציה מהירים, הכוונה היא שזה לא עוד ממה שנקרא, אם יש תקלה בשטח, הולך איש הייצור או איש ההחזקה וממלא באקסל, אלא הוא יכול ממש לקרוא את התווית של אותו מתקן, אותו מתקן ייצור, לשלוח הודעה על תקלה למערכת, המערכת מיד שולחת הודעה ומרימה דגל לאיש הייצור ואיש ההחזקה, הכל קורה ברזולוציה ובמהירות מאוד מאוד גבוהה, וזה מה שהמערכת הזאת מאפשרת. וכמובן, כמו שאמרתי קודם, בסופו של דבר, אנחנו מדברים על המון מתקנים, על המון נתונים, אם זה PMים, אם זה תקלות. כמובן, המערכת הזאת, כמו כל מערכת דיגיטלית אחר, והיא יודעת לעשות את זה מצוין, זה היכולת גם לאסוף את כל המידע, לבצע תהליכים סטטיסטיים, להעמיד ולייצר היסטוגרמות כאלה ואחרות, שבהם אני יכול לבוא ולראות את התקלות, לראות אופיין של תקלות, לראות האם באמת המתקנים שלי עובדים בצורה בריאה ותקינה, ואני יכול למעשה לעשות את כל התהליכים האלה בעזרת המערכת הזאת בצורה יפה, בצורה נפלאה, ולאפשר באמת לאנשים לעשות את כל המעקב הזה בצורה טובה.
אם אני אסכם את החלק הזה מבחינת התוצרים שלנו אחרי השינוי, אז קודם כל הכל נמצא בתוך המערכת, בנינו layout עם כל המתקנים, אתם יכולים לראות את זה פה בשקף, בפינה השמאלית, סליחה, יש layout שמציג את כל המתקנים, עם מספר זיהוי עבור כל מתקן, בתוך המערכת נמצאים כל הסרטוטים, כל הוראות ההחזקה, המפרטים הטכניים, רשימה של ה-PMים עצמם עם התאריכים, שיודעים גם לתת התראה מתי PM צריך לקרות, כנ"ל לגבי קיולים כמובן, וכל המידע כפי שאמרתי, הוא עלה כבר למערכת, אנחנו בעיצומו של התהליך, הגדרנו כמובן משתמשי קצה, אצלנו בלומיניס ואצל הקבלנים, הגדרנו כמובן משתמשי על אדמיניסטרטורים, שיכולים לעשות את כל השינויים ביחד כמובן עם צוות, עם ולדימיר וצוות אנימנט, ואנחנו רצים מהר מאוד בתוך האירוע הזה. אני אגיד דבר נוסף, מעבר לזה שאנחנו בעיצומו של שינוי, והשינוי כמו שאמרתי, אני חוזר ואומר, הוא נפלא, הוא מביא אותנו למקום אחר, אבל לא רק שהוא מביא אותנו כלקוח למקום אחר, אני חושב שיש פה, וזה דבר שחשוב מאוד להדגיש ולציין אותו, אני אציין בעצם שני דברים. אחד, יש פה שינוי מיינדסט, כמו שציינת, אנחנו עובדים קבלני משנה, הייצור הוא לא אצלנו בבית, ויש פה שינוי מיינדסט אצל קבלני המשנה, גם אצל ההנהלות שלהם, וגם אצל העובדים שלהם, שעולם ההחזקה הוא לא באיזושהי חצר אחורית, אלא הוא בפרונט. הוא בפרונט, אנחנו מחויבים אליו, קבלני המשנה מחויבים אליו, והם מחויבים כלפינו כלקוח. והדבר השני שרציתי לציין, גם אני חושב שוולדימיר הזכיר אותו בתחילת דבריו, כחברת ציוד רפואי, כמו כל שאר חברות הציוד הרפואי וחברות הפארמה, אנחנו עוברים עשרות מבדקים של רשות המזון והתרופות האמריקאי, ה-FDA, של הרשויות הסיניות, של הרשויות באירופה, כל מבדק כזה, נושא ההחזקה, הוא באחד הנושאים שנבדק בצורה מאוד מאוד מקיפה, זה לא איזשהו משהו איזוטרי, זה לא משהו צדדי, זה בדיקה מעמיקה, נכנסים ל-PMים, בודקים שהם בוצעו בזמן, נכנסים לתיקי מתקנים, ובודקים אותנו, מה שנקרא מכף רגל ועד ראש, בנושא ההחזקה, ולכן התוכנה הזאת מאפשרת לנו להיות במקום הרבה יותר טוב, הרבה יותר יעיל, הרבה יותר מדויק, ובסוף, בסוף, בסוף, כחברת ציוד רפואי, לדעת לעמוד בסטנדרטים הנדרשים, כפי שמצופה מאיתנו, וכפי שאנחנו מחויבים על פי התקנים והרגולציות הנדרשות. אני סיימתי את החלק הזה, כמובן, קודם כל, לפני שאני פותח רק לשאלות, אז שוב אני רוצה להביע הערכה רבה לצוות אנימט, לוויקטוריה, ולדימיר וכל הצוות, ותודה רבה על שיתוף הפעולה הנפלא, שאני בטוח שימשיך גם הלאה. תודה רבה שרון, באמת היה ויש לנו כבוד גדול לעבוד איתך, מכל לקוח אנחנו לומדים ויש לקוחות שמהם אנחנו לומדים הרבה יותר מהבחינה, לא רק איך להטמיע את המערכת, איך גם לקדם את ההטמעה של מערכת בארגון מורכב, וכאן הדמות הניהולית שמובילה את התהליך היא סופר חשובה, בסדר? זאת אומרת שרק ברגע שיש כזה צ'מפיון בתוך הארגון, ושרון לגמרי הוא אחד כזה, הוא מוביל, הוא לא רק מוביל הטכנולוגי, הוא באמת בן אדם עם חזון ניהולי מאוד ברור ויכולת לקדם את זה. אז תודה רבה שרון. הדובר הבא שלנו, אלכס, איש יקר, מדהים, אני בטוחה שלא ראיתם אותו בכנסים, כי הוא לא איש של הכנסים, הוא איש של עבודה בידיים, 40 שנות ניסיון hands on, אלכס יקר, יש לי כבוד גדול להציג אותך מול הקהל, ואני בטוחה שהניסיון שלך עם העבודה ברצפת ייצור, ביכולת שלך לחבר בין אנשים, מכונות ופתרונות דיגיטליים, זה באמת יכול לתת איזשהו פן נוסף, ולהראות איך זה נראה מבפנים. בבקשה, אלכס. שלום לכולם, אני לא רואה אף אחד, אז אני כאילו מדבר רק אלייך. רק אותך אני רואה. בכל מקרה, תודה רבה על ההזדמנות. אני גם מקווה לי ימים יותר טובים. אני יכול רק להביא כמה דוגמאות, כי כבר הרוב נאמר פה, והכל נכון, ומאוד נוח לעבוד בתוכנה. אני אביא דברים מהשטח, זה הכיוון שלי, משם אני בא. אין לי קלסרים. שנים, היו לי מלאי של קלסרים. 2010, 2011, 2012, 2013, כל הזמן היינו צריכים לחפש בביקורות, תעודות. יש מושג שנקרא Backroom, בביקורות של ה-FDA או כל הרגולציות האחרות.
ואז יש צוות שלהם ומחפש את הטופס שהבקר רוצה. אין את זה כבר, אין, הארונות שלי ריקים. אין לי צורך, הכל מתועד בצורה מושלמת בתוך התוכנה הזאת. הכל נגיש לכל מי שרוצה, לכל מי שיש איתור, אפשר לתת איתור לכל צוות, ראש צוות, ראש מעבדה, מנהל החזקה זה ברור, מנהל החזקה פה הוא דמות שמובילה בצורה מאוד מאוד נוחה, והגישה לכל מכשיר, לכל טיפול, לכל טיול, היא מאוד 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 נוחה. היינו עובדים עם החזקות שבר, גם יש מפעלים, יש מקומות, מעבדות קטנות, שעדיין עובדים בהחזקת שבר, בכיבוי שרפות. ההחזקת שבר הזאת היא מאוד מאוד בזבזנית. ברגע שמכניסים את התוכנה, אפשר להסדיר את כל התוכניות, את כל הטיפולים לאורך כל השנה, אם זה טיפול יומי, אם זה טיפול שנתי, וכל מה שיש באמצע. שכחנו מאקסלים, שכחנו מוורד, שכחנו מאנימנט, מאנימנט לא שכחנו, שכחנו מאוטלוק. אני מכיר עד היום שיש חברות משתמשות באוטלוק בתור תזכורת לטיפולים או לקיולים. זה אף פעם לא שם, תמיד יש פספוסים, הפספוס הזה גם עולה הרבה כסף, הוא משבית מכשירים פשוט, עד שלא מבצעים את הקיול. להזמין קיול זה לא מהיום למחר, לפעמים זה לא יכול לקחת גם שבוע ושבועיים, לכן ההודעה שאנחנו מקבלים על דרישה לקיול, לפי מה שאנחנו קובעים, אפשר לקבוע שאנחנו מבקשים את התזכורת חודש לפני, שבועיים לפני, אלה דברים מאוד מאוד מעשיים והם מאוד מאוד טובים. ההיסטוריה נשמרת בצורה בלתי רגילה, אפשר ללכת אחורה לטיפול הכי קטן שהיה, גם מבחינת שבר וגם מבחינת טיפולים סוטפים, לדעת מי עשה, כמה זמן לקח לו, אם בזמן הטיפול הוא מצא איזושהי תקלה, התקלה הזאת נרשמת, וכמובן היא במעקב. עוד משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, אפשר לבדוק עם התוכנה הזאת, הרבה פעמים אנחנו מזמינים תיקון של מכשיר, הטכנאי מגיע, הוא מבצע את התיקון, נותן חצי שנה אחריות, אחרי שלושה חודשים, שוב, יש תקלה, אף אחד לא יודע ולא זוכר, ועדיין המכשיר באחריות. בתוכנה הזאת, אנחנו יכולים לראות אונליין, בלחיצת כפתור, גם את זמן האחריות, וגם אם רוצים להאריך את האחריות, ניתן להאריך. וכמובן שזה משהו מאוד חיובי. רגולטורית כבר אמרנו, זה מאוד מאוד פשוט להחזיר טפסים, לראות מה נעשה לפי בקשת הבקר, הכל נעשה בזמן אמת. ההטמעה של זה, גם על זה רציתי להגיד כמה מילים, ההטמעה של התוכנה בחברה היא מאוד מאוד פשוטה. אני בעבר עבדתי עם מספר תוכנות, רק ההטמנה הרבה פעמים לקח בין חצי שנה לשנה, עד שאנשים גם הבינו על מה מדובר, בסוגריים רק זה, סגרו את החברה. זאת אומרת שזה לא משהו שדורש בכלל השקעה מבחינת זמן. ההטמעה של התוכנה היא סופר קלה, והיא כמובן ולדימיר ברקע כל הזמן, ככה שאין שום דבר שהוא קשה מבחינתו או בלתי אפשרי לעשייה. מניסיון שלי
כמה שנים, יש לי כבר 5 שנים אני עם התוכנה הזאת, בכמה חברות, לא הייתה בעיה שלא נפתרה, על הצד הטוב ביותר. ובסוף אני רוצה להגיד שהניצחון במשאבים מבחינת גם עלות, גם כל מה שמסביב, ההתעסקות עם התוכנה, תוכנות אחרות, פה היא מאוד מאוד פשוטה ותמיד זמינה. זהו, יש לי הרבה דוגמאות מהשטח, אבל תודה תמיד רבה, אפשר... אלכס. תודה רבה. אני רואה שיש לנו גם שאלות בצ'אט, ונתייחס לחלק מהדברים אחרי זה. אני אשמח, ובאמת אלכס המון כי הוא תודה על זה שאתה איתנו. אני יודעת שאתה לא איש של המצגות, והיה לי כאילו קשה לשכנע אותך לעלות, אבל חברים, אני פשוט אומרת לכם, זה לא רק ידיים זהב של אלכס, זה ניסיון של 40 שנה, ומה שהוא עושה זה כן שרביט פלאים, בסדר? אם תוכנה זה חצי, אז אלכס הוא פשוט עושה את החצי השני בשטח, וזה עובד נהדר. אלכס, המון תודה על השיתוף. אנחנו תודה רבה, נתקדם. תודה. ואני מזמין את כולם להתקשר אליי אישית, אין שום בעיה, בהחלט. אני יכול לענות על כל השאלות. בהחלט. הדובר הבא שלנו, דני לרר, מהמרכז לתעשייה מתקדמת. אני חושבת שהוא סופר חשוב לשיחה שלנו כאן, כי ולדימיר, אפשר לסיים את השיתוף. עוד מעט דני יעלה את המצגת משלו. דני בא להציג לתעשייה היצרנית ולמי שמשתתף כאן, איך אפשר לקבל גם בתקופות הטובות יותר וגם הפחות טובות והמאתגרות יותר את המימון הממשלתי. כן, יש חיה כזאת, והסיבה שאנחנו בחרנו לבקש מדני להצטרף, זה למעשה הניסיון המוצלח שלנו והשיתוף הפעולה משנים קודמות, עם המרכז לתעשייה המתקדמת. אז אני רוצה להדגיש לפני שהוא יתחיל, שלהבדיל מגופים ממשלתיים אחרים, זה איך שזה נשמע כבד, זה תהליך שהוא הכי פחות בירוקרטי, אוקיי? גם בזכות התהליך, גם בזכות הצוות הנהדר שיש להם, אני מזמינה אתכם להקשיב למה שהוא אומר, וכל הזמן להחזיק בראש שהתהליך הבירוקרטי כאן הוא לא כבד, הוא לא כמו שאתם חושבים, ואני בטוחה שדני יוכל להרחיב על זה עכשיו. בבקשה. שלום, אני שנייה אנסה לעשות את השare של המצגת. כמובן תמיד שזה מעולה. רואים את המצגת? נכון, כן, רואים מצוין, כן. אוקיי, אז קודם כל אני אציג את עצמי, דני לרר, מנכ"ל מרכז לתעשייה מתקדמת, מרכז שהוקם בחודשים האחרונים. בעצם אנחנו באים לראות איך המדינה, אנחנו זרוע של המדינה, של משרד הכלכלה, עוזרת למפעלים שרוצים להיכנס לתהליכים של אוטומציה, התייעלות במשאבים, ואנימייט בעצם עונה על כל ההגדרות האלה מבחינתנו. המרכז יצא בחודשיים האחרונים לפעילות עם תקציב של 60 מיליון שקל ל3 שנים, שרובו הולך ליועצים, שבעצם, תכף נסביר את זה, מייעצים למפעלים במימון משרד הכלכלה. מי שיודע, עד סוף 24 פעלו בארץ 2 מכונים, המכון לייצור מתקדם והמכון לתייעלות במשאבים. המכון לייצור מתקדם עסק בעיקר אוטומציה, רובוטיקה ותהליכים מתקדמים, מערכות מתקדמות, והתייעלות במשאבים בעיקר במערכות של התייעלות באנרגיה, מים, חומרי גלם. המכרז שיצא בסוף 24 בעצם איחד את הפעילות של שניהם, כאשר אנחנו מלווים את מפעלים בתהליכים של גם ייצור מתקדם וגם התייעלות במשאבים, כאשר 50% מהעלות הייעוץ והמימון של הפרויקטים ממומנת על ידי משרד הכלכלה, שתכף אני אפרט. מי השותפים בעצם במרכז?
BDO, אני מגיע מ-BDO, שותף BDO, BDO בחטיבת התפעול והלוגיסטיקה, של ניסיון של מעל 150 מפעלים בתהליכי אוטומציה ורובוטיקה. מכון יעיל, מכון שעבד עד סוף 24 והוא שותף איתנו במכרז החדש, שהוא מביא ניסיון רב בהתייעלות ומשאבים, ואקדמיה סמי שמעון, שזה בעצם אקדמיה שבעיקרה הכשרה של מהנדסים לתעשייה. מה בעצם החזון שלנו ואיך הוא מתחבר בעצם לוובינר שאנחנו נמצאים בו? החזון שלנו זה להיות ה-Hub to Hub, שבעצם יהווה ריכוז של כל הידע, הצרכים של המפעלים בארץ, גם מבחינת יועצים מומחים, אבל גם מבחינת טכנולוגיות, תקציבים ותוכניות ממשלתיות למימון של לעזור למפעלים להיכנס לתהליכי התייעלות, כנסים מקצועיים שאנחנו עשינו ונעשה בהמשך, וכמובן ידע בינלאומי שאנחנו מרכזים, המתקדם ביותר, שיהווה בעצם מין מצפן שאליו המפעלים יוכלו להגיע בעתיד בעזרתנו לקידום התעשייה. לא שומע? ניתן להמשיך, הכל בסדר. איך אנחנו עובדים, איך תהליך העבודה ואיך אנחנו מתקשרים בעצם עוד פעם לתוכנת Animate. אנחנו בעצם עובדים שני שלבים עיקריים, ויש לנו מרכז הדגמה שעומד והוא במקביל. שלב ראשון שמפעל פונה שרוצה לעשות תהליך של התייעלות או של חיסכון במשאבים, אנחנו מגיעים אליו, מנהלי תיקים של המרכז, ובודקים את הצרכים שלו, בודקים את הזכאות שלו, ובודקים איזה פרויקטים רלוונטיים לביצוע. שלב הבא, יש לנו רשימה של כ-200 יועצים מומחים, במגוון טכנולוגיות, במגוון פעילויות, שאנחנו בעצם משטחים בינם לבין המפעל, ומלווים את המפעל עם היועץ בתהליך, להשיג את היעד של ההתייעלות והחיסכון. המפת דרכים שאנחנו עושים היא בעצם מין תמונת רנטגן, שיקוף רנטגן של כל המחלקות במפעל. אנחנו עוברים מחלקה, רואים מה הצרכים, איזה פרויקטים רלוונטיים. למנהלי תיקים שלנו יש ניסיון של מאות מפעלים, הם כולם, כל 4 מנהלי תיקים מגיעים מהמכונים שפעלו בשנים קודמות, זאת אומרת הם ליוו מאות מפעלים בתהליכים של התייעלות ומשאבים ושל תעשייה מתקדמת. לאחר שהמנהל תיקים מסיים את העבודה וממליץ על הפרויקטים, אנחנו בעצם מקציבים למפעל שעות במימון, שעות ייעוץ במימון. זה מתחיל מ-400 שעות למפעל קטן, שזה מחזור עד 50 מיליון שקל, מפעל שיש לו מחזור בין 50 ל-150 מקבל 550 שעות ייעוץ, ומפעל גדול מעל 150 מקבל 700 שעות ייעוץ, במחיר עד 350 שקל לשעה, בסבסוד 50%. זאת אומרת, מפעל שעבר את מפת הדרכים ובחר פרויקט מסוים לבצע מתוך מפת הדרכים, בוחר את היועץ, הוא מקצה ליועץ שעות מתוך השעות שהוקצו לו, הוא יכול להקצות לו את כל השעות, או רק חלק מהשעות, תלוי בפרויקט, ובעצם התהליך הוא ש50% מהעלות של היועץ, כל חודש היועץ מחייב את המרכז בשעות העבודה שלו, 50% ממומנות על ידי המפעל, ו50% מממן משרד הכלכלה דרכנו. ככה בעצם המפעל נושא רק ב50% מהעלות של הייעוץ, והנושא שדיבר קודם, גם אלכס וגם הדוברים הקודמים, בנושא של הטמעה, זה חלק מהנושא של הטמעה של תוכנות, תוכנה מתקדמת, AI היא בהחלט תוכנה שאנחנו מלווים, ויש לנו רצון שמפעלים ייכנסו לתהליכים כאלה, שגם מביאים התייעלות במשאבים, גם מביאים התייעלות בכוח אדם. אפשר תהליך ההטמעה, לעשות אותו דרך המרכז, ולקבל 50% מימון על התהליך של ההטמעה. אנחנו במרכז, יש לנו פרט למנהלי תיקים, גם מומחים באוטומציה ובהתייעלות למשאבים, שאנחנו מלווים מלמעלה, יחד עם היועץ, את המפעל להשיג את היעדים. בכל פרויקט אנחנו מתכננים מראש, יחד עם היועץ שנבחר לביצוע הפרויקט, מה היעדים, איזה KPIs הוא רוצה להשיג, ואנחנו עוזרים לו במהלך הייעוץ, זה חלק מהשירות שלנו,
לא רק לשלם 50%, אלא גם ללוות מקצועית עם שאלות, ויועצים מוזמנים להתייעץ איתנו, כי יש לנו ניסיון של, כמו שאמרתי, עשרות מפעלים ומאות פרויקטים, ולהיעזר בנו כדי שהפרויקטים יסתיימו בצד הטוב ביותר, להשיג את ה-KPI שהוגדרו. במקביל, כמו שאמרתי, יש לנו גם מרכז הדגמה וגם מרכז ידע. מרכז ההדגמה יושב בכרמיאל, אנחנו עכשיו בתהליכי שדרוג שלו, נכנסנו לעבודה לפני כחודשיים. אנחנו בעצם במרכז ההדגמה מציגים טכנולוגיות מתקדמות, מפעלים, יועצים שרוצים ללמוד קצת ולראות, לא רק בוובינר ולא רק בסרטים, אלא לראות פיזית. יש לנו 500 מטר בכרמיאל שמכילים טכנולוגיות ופתרונות לתעשייה מתקדמת, ואנחנו כרגע בתהליכי שדרוג, וכולם מוזמנים לבוא ולבקר ולראות את הפתרונות ואת איזה אמצעים יש כיום בתעשייה שיכולים לעזור למפעלים להתייעל. והדבר האחרון זה מרכז הידע. כמו שאמרתי, אנחנו אוספים גם case study וגם נושא של סדנאות וקורסים, מאמרים מקצועיים. אנשי המומחים שלנו הם בקדמת הטכנולוגיה, וניתן באתר שלנו, שזה CFAI, מי שרוצה יכול להיכנס, לראות המון מידע וידע נרחב ומתקדם בנושאים של ייצור מתקדם והתייעלות המשאבים. אנחנו לשירותכם, אנחנו כבר עובדים, ואנחנו מצפים שמפעלים יפנו אלינו כדי לקבל את ההקצאה של היועצים, שעות ליועצים, כדי שאחרי זה יוכלו להתקדם לפרויקטים ולהיעזר במדינה בתקציב כדי לקדם וביצוע של פרויקטים. תודה זה רבה, מה שיש דני. לי. תודה רבה, דני, על הסקירה. לגמרי, חברים, לגמרי כמומלץ, תהליך הוא לא כבד, מהיר ומאוד איכותי. זהו, אפשר לסיים את השיתוף. אנחנו נעבור לחלק של השאלות, חלק יש כאן וחלק אצלי הגיעו אליי לוואטסאפ. אני מקווה שניגש בכולם. לבינתיים יש לכם כאן את פרטי קשר של כל הדוברים, אתם מוזמנים לשמור אותם. אוקיי, שאלה ראשונה מאביטל. איזה מערכת חיישנים או בקרה צריך להתקין בכל מפעל כדי שמערכת תקבל את כל המידע הנדרש? ולדימיר, אני חושבת שזו שאלה אליך. אתה על מיוט? כן, אז שאלה מצוינת. בשביל להתחיל לא צריך שום דבר, המערכת הכי מתקדמת שיש ברשותנו זה אנשים שרואים ושומעים. כמובן שאנחנו יכולים להתחבר למגוון רחב של מערכות תעשייתיות, מה שנפוץ בארץ, קונטל, מטיקס, מערכות אחרות, בשמחה רבה. זה גם חבר'ה שכיף לעבוד איתם ומערכות מאוד ידידותיות, זה לא איזה משהו משנת 78 שאף אחד כבר לא זוכר איפה פותחים את זה. אז אם יש לכם משהו, נתחבר בשמחה, אם אין שום דבר, אז נמשיך לעבוד כמו שאתם עובדים, וכמובן שנוכל להמליץ על הרבה שותפים והרבה פתרונות. מעולה, אני רואה שהשאלה הזאת הייתה רלוונטית בקונסטלציה כזאת או אחרת לעוד אנשים. רינת שאלה איך מתבצעת אינטגרציה עם מערכות ERP, והייתה שאלה גם מרוי צימרמן, האם המערכת מאפשרת תקשורת עם מכונות וכדי לקבל את המידע ישיר. אז אני חושבת שוולדימיר ענה שבהחלט כל מכונה חכמה שיודעת לשדר מידע החוצה, כן. כן, רק לשאלה של רינת, שאלה לגבי מערכות ERP, נכון. זה כאילו יש תחום של בקרה, אחרי זה יש אותנו, או מערכת MES או משהו זה, ומעל זה יש מערכת ERP, אז גם כלפי מעלה אנחנו מתקשרים דרך API בצורה די ברורה, אין פה, זה לקחת נתונים מטבלה אחת מסודרת, להעביר לטבלה אחרת, יש בדרך קצת חוקים וזה, אבל זה לא פרויקטים כבדים. וזהו, אנחנו צריכים לשבת עם המטמיע של ERP, ובדרך כלל פותרים את זה בצורה די מהירה ונוחה. אוקיי, עוד שאלה מעניינת מאלעד, אם נקבע PM והוא לא יתבצע מאיזושהי סיבה, האם המערכת יודעת על זה?
כן, מערכת יודעת על זה, זה ברור, אבל גם קובץ אקסל לצורך העניין יודע שזה לא מתבצע. שאלה מה אנחנו עושים עם זה. אז אנחנו, א', מציגים את המכונה באור צהוב, אפור או אדום אפילו, מראים לכולם שיש כאן בעיה. ב', אנחנו שולחים מיילים ואנחנו אומרים, ציוד הזה היה צריך לעבור טיפול הזה בתאריך כזה וכזה, ומי שהיה צריך לבצע אותו. וכאילו מציגים את כל הסיפור ועושים את זה כל יום, ויש עוד שיטות ועוד חתכים במערכת שמציגים את זה, וממש דוחפים, כלומר זה החלק הכי מהותי, כי לדעת שטיפול פג תוקף זה כל דבר יודע. החוכמה זה להעביר את זה בתוך הארגון בצורה כזאת שלא יתעלמו מזה, וברגע שמגיעה ביקורת למה זה לא נעשה, הנה כן, הייתה בעיה, לא יודע, לא היו חלקי חילוף זמינים, או מכשיר לא עבד, אז משכנו לו את תקופת הטיפול, או כל מיני דברים כאלה שהם פשוט מסבירים מבחינה טכנית מה קרה. אוקיי? חשוב מאוד, כלומר, מאיזושהי מערכת שהיא פסיבית, שהיא אוגרת את המידע ומי שרוצה לבדוק בא ובודק, לעבור לשלב שמערכת פשוט דוחפת את הדברים, את התזכורות, ולא מאפשרת ולא מרפה. אוקיי? לא רוצים לעשות את הטיפול הזה, הוא לא חשוב, תמחקו אותו, תקפיאו אותו, תעשו אותו מה שאתם רוצים, כל זה אפשרי. אבל כל עוד הוא פעיל, אנחנו נדאג להציג לכם, ולא רק לכם, כאילו, לכל מי שצריך לדעת על זה, וממש ממש לגרום ולהביא ולצעוק בכל הזדמנות. מעולה. שאלה נוספת מיובל, אשמח לעוד פירוט על הסיוע של מערכת בעמידה בדרישות הרגולטוריות. אני חושבת שזה נושא סופר חשוב לתעשייה שהיא רגולטורית בהגדרתה, אז אוקיי, בואו נפרט על זה יותר. אוקיי, אז בלי להיכנס לפרטים, כי הרבה פעמים ההבדלים בין GMP ל-FDA הם קטנים, אבל הם מהותיים מאוד. כל מערכת רגולטורית דורשת שדברים יהיו מתועדים ויוצגו בצורה ברורה. כל מערכת רגולטורית דורשת שאם מישהו עשה איזשהו שינוי, איזושהי פעולה, זה יהיה תהליך שהוא מתועד ותמיד ניתן להבין את זה, וזה בדיוק מה שעשינו כאן ברגולציה. יש לנו כמה תהליכים של audit trail שפשוט מתעדים כל פעולה במערכת. מישהו פתח תקלה, מתועד. מישהו שינה את ההגדרה של תקלה מתקלה חשמלית לתקלה מכנית, מתועד מי עשה את זה, מתי וכמה, וככה גם שאר הפעולות. כלומר, כל דבר שמתבצע הוא מתועד, ולפי דרישה מוצג בחתכים שונים, שהם כבר לפי דרישה של אותו בקר שמגיע ובודק, אבל מהר מאוד אנחנו פשוט ממקנים את כל המסמכים שנדרשים כדי להציג, ועוד פעם, המטרה שלנו זה להפוך את התהליך ביקורת במחלקת החזקה למשהו משעמם, שפשוט מסתיים מהר, ובקר שיעבור למחלקה אחרת איפה שאין, שם יכול אוקיי. להיות אקשן. כן, יופי, תודה רבה ולדימיר. עוד שאלה שהיא קשורה לנושא באנגלית, אבל אוקיי, אז השאלה היא כזאת, האם המערכת היא למעשה נותנת את התמיכה גם בנושא של הכיולים? כי הנושא של הכיולים זה אחד הנושאים המרכזיים בתוכנות בפארמה. כן, כן, לגמרי. מבחינתנו טיפול או כיול זה רק עניין של סמנטיקה, כמו שאנחנו קובעים טיפול שנתי, באותה צורה אנחנו קובעים כיול שנתי. לפעמים הציוד המקוייל פשוט מפרידים אותו למחלקה אחרת או לאחריות של אנשים אחרים, או שזה מעורבב. כל הדבר הזה הוא פתור ומטופל, ואין משהו שהוא ייחודי לכיולים, למעט הנושא של מסמכי כיול, שלפעמים הם מגיעים באיחור, ולפעמים כלומר, המכשיר הוא מקוייל, אבל דוח כיול מגיע מאוחר, וכל מיני דברים כאלו. גם לזה אנחנו מתייחסים ויש לזה פתרונות. מעולה, תודה רבה. דני, שאלה אליך, אני קיבלתי בוואטסאפ, רושמים לי ככה, אנחנו סטארט-אפ בתחום של פודטק, עדיין אין לנו ייצור סדיר, האם אנחנו זכאים לסבסוד?
עקרונית, מי שזכאי זה מפעל שמוגדר כמפעל שהוא פעיל, כי חלק העיקרון של הפעילות של המרכז זה לראות את השיפור בתהליכי העבודה. מפעל שבעצם עוד לא התחיל לייצר, אין לו בעצם מה לשפר, כי אין לו בסיס. אז אני רואה בזה קצת בעייתיות. מה שאני מציע זה כן לפנות אלינו או במייל או בפרטים, ואנחנו נבדוק. אני אומר שעקרונית זה יכול להיות טיפה יותר בעייתי, אבל יש לנו צוות מנהל, משרד הכלכלה, ואנחנו עוד פעם משתדלים כמה שיותר ליהנות לקראת התעשייה, ונראה מה נוכל לעשות כדי כן לעזור. צריך לראות איך אנחנו כן מצליחים לראות את השיפור ואת ההתייעלות שמקבלים על ידי הטמעת התוכנה. בהחלט, יופי, תודה רבה. עוד שאלה לך, ולדימיר, מדוב, אני חושבת שהתייחסנו לזה, אבל בכל מקרה אני אקריא את זה. אני לא בטוח שהיה מספיק דגש על היכולת של המערכת להשתלב בכל המערכות הקיימות בתעשייה, למרות שזה הוזכר בשוליים, בהשוואה למערכות אחרות שקיימות בשוק, שדורשות ים של עבודה על מנת להשתמש בהן, והן היו כטובות בזמנם. דוב, תודה רבה על המילה טובה, זה באמת הרעיון, אבל ולדימיר תן לזה דגש הנדסי שלו, איך הוא רואה את הדברים. אוקיי, אז באמת דוב יודע לשאול ויודע להגיע לנקודה, זה כאילו בן אדם שפשוט רואה תהליכים, אנחנו מכירים. אז מה חשוב להגיד כאן? אז יש פה לנו כל מיני ממשקים נוחים ואקספורטים מאקסל וכל מיני דברים שעוזרים לעשות דברים מהר ולהעלות דברים מהר, לעבוד על כל מיני רשימות לא מסודרות, להפוך אותן למסודרות, ועם זה אנחנו מתקדמים כל הזמן עם כלים של בינה מלאכותית, כי לשבת ולסדר עמודות באקסל ולהבין מה מתייחס למה, זה עבודה לא פשוטה. הרבה פעמים צריך לצרף, לעבור על מסמך PDF שכתוב במקרה הטוב באנגלית, אבל לפעמים זה בגרמנית או סינית אפילו, ולהוציא מידע משם. כל מיני דברים כאלו יותר ויותר אפשר לעשות על ידי כלי AI שאנחנו משלבים, ואנחנו אומרים, מערכת יקרה, תעברי בבקשה על המסמך הזה בגרמנית ותוציאי משם את הטיפולים שצריך לעשות למכונה, ואנחנו מקבלים תוצאה. אוקיי? התוצאה הזאת לא תמיד מושלמת, והרבה פעמים היא צריכה שמהנדס יסתכל על זה ויגיד, כן זה נכון, או לא זה לא נכון, או כן זה נכון, אבל חלקית אני רוצה להוסיף כמה דגשים שלי, אבל זה חוסך טונות של עבודה, הרבה זמן, כל מיני דברים שמקודם ממש היינו צריכים להושיב מהנדסים כדי שיתרגמו דברים ויעבירו דברים מטבלה לטבלה, אז היום היה יודע לעשות את זה, ואנחנו משתמשים בו הרבה מאוד. יופי, תודה רבה. אנחנו כמעט עמדנו בלוחות זמנים, כי הוא 12:05, יפה. אני רוצה להגיד שוב המון תודה לכל הדוברים שנתנו לדעתי סקירה מאוד מקיפה לתהליכים שקורים בתעשייה היצרנית ובפארמה, מדיקל דיווייס בפרט. אני חושבת שקיבלתם פה איזושהי טעימה קטנה, כל אחד מהתחומים שנוגעים בדבר, משרשרת ערך שקורית במפעל. יש לכם כאן את פרטי קשר, נשמח להיות איתכם בקשר ישיר, לעשות הדגמה יותר מצומצמת, לענות לשאלות שאולי עוד לא שאלתם לעומק, ותודה רבה לכולם שהגעתם, לימים טובים, שיהיה שקט. תודה רבה חברים, להתראות. תודה רבה לכם, תודה. תודה, להתראות. תודה רבה. תודה רבה אלכס.